שלום לכולם, אני יניב מאתר אליביי, ואני אעשה פה מדריך מפורט ככל שאני יכול על אתר אמזון. אני אסביר על אמזון בריטניה, אבל אין הרבה הבדלים בין אמזון בריטניה לאמזון ארצות הברית מבחינת האתר וההתנהלות והטיפים שאני נותן, אז זה זהה בעצם לכל אמזון, גרמניה, איטליה, הכל אותו דבר. כמה דברים חשובים, בטח מי שעוקב אחרי הקבוצה רואה שלאחרונה אני מעלה המון סיילים מאמזון, ובעיקר בריטניה, ויש לזה שתי סיבות. אחת זה שהלירה סטרלינג באמת בשפל של 30 שנה וזה מעולה לצרכן הישראלי, המוצרים זולים יותר עבורנו. והסיבה השנייה שאמזון עם הזמן שולחים יותר ויותר מוצרים לארץ. בעבר זה היה באזור ה-20% מהמוצרים רק נשלחו לארץ, וזה כבר לאזור ה-40-50%, וזה ממשיך להשתפר. אז כבר כן שווה לחפש דילים שווים. נתחיל את הסקירה. זה הדף הראשי של אמזון. יוצגו לכם פה מבצעים מדי פעם. בדרך כלל מתחת לחלון הראשי יוצגו לכם מוצרים שאתם חיפשתם בחיפושים האחרונים שלכם. אמזון זוכרים את מה שחיפשתם. ב-Today's Deals באזור הזה יש לכם את מבצעי היום. לא כולם שולחים לארץ, אבל אני בדרך כלל מעלה את המבצעים הכי שווים שכן שולחים לארץ בקבוצה ובאתר, אז שווה לעקוב שם. אז זה מוצרי היום. אתם יכולים מצד שמאל, אם אתם מחפשים בקטגוריה מסוימת, לדוגמה בגדים, ללחוץ על קלודינג ולקבל את הסיילים מאותו ענף. אם אתם רוצים לדוגמה לחפש מוצרים לתינוק, אז אתם לוחצים על בייבי ומורידים את הקלודינג, ואתם מקבלים מוצרים לתינוק שכרגע בסייל. אז זאת דרך טובה לחפש מוצרים כשאתם מחפשים לא משהו ספציפי, אלא משהו בקטגוריה מסוימת. אפשר להתחיל לחפש ככה. בואו בשביל הדוגמה, אנחנו ניתן פה חיפוש של hair trimmer, בוא נגיד. אנחנו רוצים מכונת תספורת לגבר. אז אנחנו מחפשים ואנחנו מקבלים רשימת תוצאות. איך אנחנו יכולים בעצם לשפר את התוצאות שאנחנו מקבלים? אז קודם כל, לפעמים יש פה, אתם רואים פה מצד שמאל למטה, International Shipping. אנחנו נסמן את זה כדי שזה יסנן לנו חלק מהתוצאות. אני כבר אומר לכם שעדיין לא כל מה שיופיע יישלח לישראל, זה עדיין דורש סינון נוסף. מפה איך אנחנו ממשיכים? כמובן שאם יש לנו דגם ספציפי שאנחנו מחפשים, אנחנו מכניסים את שם הדגם. אם אין לנו, אנחנו מחפשים לפי חברות. אנחנו רוצים חברות מסוימות, אז לדוגמה, אני מעוניין בפיליפס או בראון לשם הדוגמה, ואפשר לסמן פה עוד. משם אנחנו ממשיכים לתקציב שלנו. אני רוצה להשקיע במכונת גילוח משהו בין 30 לירות סטרלינג ל-80 לירות סטרלינג, אז אני מצמצם את זה עוד יותר. זה החיתוך הראשוני של המוצרים שעומדים בקריטריונים שהצבתי. עכשיו יש לכם פה עוד אפשרות sort by, זה בעצם למיין לפי ממחיר נמוך לגבוה וכדומה. לשיקולכם, אני אוהב לסדר את זה לפי הביקורות של הלקוחות, זאת אומרת אנשים שקנו ונתנו ביקורת, אני רוצה את המוצרים עם הביקורות הכי טובות. אפשר גם לסמן פה בצד שמאל את הממוצע ביקורות של 4 ומעלה, ואנחנו מגיעים לתוצאה, אחרי שמיינו את כל הנתונים, אנחנו מגיעים למבחר תוצאות. אנחנו פה גוללים. עכשיו לשם הדוגמה אני מוצא את המכונה הזאת, שאני יודע שהיא טובה, אבל אנחנו נמשיך עם הדוגמה שלנו. אנחנו מגיעים לפה, אנחנו רואים שיש בדף הזה 283 ביקורות. אנחנו יכולים ללחוץ על זה ולקרוא ביקורות. אנחנו יכולים גם לבחור איזה ביקורות אנחנו רוצים לקרוא. לדוגמה יש פה 14 ביקורות שליליות, אז אנחנו יכולים ללחוץ ולראות למה הן שליליות. לא הגיע לי בגלל שככה, או חשוב לקרוא את הביקורות האלה. דבר נוסף, אנחנו נחזור למוצר. אנחנו רואים פה שיש פה 3 מוצרים בעצם תחת אותו לינק, אותו חנות, אותו דף. יש פה 3 מוצרים בעצם לבחירה. אז
אני מציע תמיד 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 שיש בחירה, או שזה מוצר כמו פיליפס או חברות ידועות שיש להם המון המון מגוון ענק של מוצרים. אנחנו לא יודעים מה ההבדלים בין המוצרים, אנחנו פשוט גוללים עד למטה, אנחנו לוחצים על הכפתור האמצעי בעכבר ופשוט עד למטה, קצת מעל התחתית אנחנו נראה את זה, אתם רואים את זה? זה טבלה שבעצם משווה לנו את שלושת המוצרים שהוא מציע. אז בעצם זמן פעולה, דגם אחד 35 דקות, שתי הדגמים האחרים שעה. זה מאוד משמעותי. וכל מיני אורך מינימלי ומקסימלי של המכונת תספורת, זה מאוד חשוב לנו. ממה זה עשוי, אנחנו רואים אותו דבר. עכשיו זו דוגמה מאוד פשוטה של מכונת תספורת, זה יכול להיות על כל מוצר. אם יש לו כמה דגמים, אתם רוצים להשוות בין הדגמים, דייסון, שואב אבק, כל דבר, אתם גוללים למטה, מחפשים את הטבלת השוואה הזאת, רואים איזה דגם הכי מתאים לכם, ואז אתם יכולים ללחוץ עליו. מכאן אנחנו ממשיכים, החלטנו שאנחנו רוצים את המוצר הזה. עכשיו תשימו לב לזה, יש לכם פה את המחיר, ואמזון תמיד יציעו לכם מוצרים זהים ממוכרים שונים. אתם רואים פה, יש פה עוד 11 מוכרים שמוכרים חדש, ועוד אחד שמוכר משומש במחיר זול יותר. אם יש מוצרים, מכונת גילוח לשם הדוגמה, לא הייתי מציע לכם משומש, אבל אם יש מוצרים שאתם כן מעוניינים משומש, ולא ניכנס לפירוט, כל אחד עם שיקוליו, אתם כן מעוניינים, אתם יכולים ללחוץ פה על המשומש. יש מוצרים שהם כמו חדשים באריזה, משומשים, עם אחריות של אמזון, שאמזון אומרים לכם, אנחנו אחראים למוצר שהוא כמו חדש. אתם תראו את זה בלוגו כזה של אמזון, שרשום אמזון גרנטי. בכל מקרה, פה אתם רואים שיש מוצר שהוא בשתי לירות סטרלינג יותר זול, אתם יכולים ללחוץ, ופה אתם מקבלים פירוט מלא. בדרך כלל הזולים יותר ייקחו גם משלוח, פה זה משלוח שולי, אבל לפעמים גם לא, אז לפעמים אנחנו יכולים באמת להיכנס לזה, לעשות לו add to basket, ואז נלך לבסקט שלנו. אז זה כרגע הסל, אנחנו רואים את זה ב-37.99, אנחנו רוצים לבדוק גם שיש לו פידבקים טובים למוכר הזה, אנחנו רואים פה הודעה שהוא לא שולח לישראל, בגלל זה לא עלה לנו בתוצאות החיפוש. אוקיי, אז בגלל זה אמזון לא הציעו לנו את המוצר הזה, אנחנו חוזרים אחורה ואנחנו נגיע למוצר המקורי שעלה לנו, שזה זה, בשתי לירות סטרלינג יותר, אנחנו נוסיף אותו לסל, אנחנו נלחץ על הלוגו של הסל, ועכשיו אנחנו רוצים את זה לראות אם הוא שולח לארץ, אנחנו לוחצים שוב, תאריך לנו את המחיר הסופי, והוא רושם לנו 45.68 לירות סטרלינג. מפה הדרך מאוד פשוטה, לוחצים Proceed to Checkout וקונים. טיפ גורף לכל האתרים, לא רק לאמזון, תמיד תקנו בשער המקומי של האתר. אם זה אמזון ארצות הברית, בדולרים. אם זה אמזון גרמניה, ביורו. אם זה אמזון בריטניה, בלירות סטרלינג. למה? כי הרווח הגדול ביותר של אמזון, הם גובים 6% עמלת המרה. חברות האשראי גובות בין 1.5% ל-3%, תלוי כמה התמקחתם איתם. אמזון גובים 6%. זאת אומרת, לפעמים אני מפרסם מחיר סופי 200 ואתם אומרים לי יצא לי 220, ה-20 שקלים האלה זה הפרש המרה שאמזון גובים. אז תמיד תשלמו במטבע המקומי. עוד טיפים, לפעמים יש לכם קופונים והטבות, אנחנו יורדים למטה קצת, אתם רואים פה את העמודה Special Offers and Product Promotion. אמרנו שיש פה 3 מוצרים, אז הוא רושם פה שהסדרה 5000 כרגע בהנחה. בעצם סדרה 5000, אנחנו עומדים על התמונה, אנחנו רואים זה סדרה 3000, זה סדרה 1000, זאת סדרה 5000, היא כרגע בהנחה. אז זה עוד איזשהו טיפ, זה חשוב מאוד בעיקר לנעליים ובגדים, אם אתם רואים מיליון מידות וטווח רחב מאוד של מחירים, אז רשום שם איזה מידה ואיזה צבע כן במבצע ועוד כל מיני דברים, אם יש קופון למוצר אז גם זה מופיע שם. פה אני אזכיר, Special Offers and Product Promotion. לפעמים הם מזמינים אתכם גם לאתר שלהם לראות עוד כל מיני מבצעים, אפשרי. אבל זה בגדול איך אנחנו מחפשים מוצר מאמזון. אנחנו רואים פה גם שהוא רושם שהמוצר הזה יכול להישלח לאמזון. במוצרים יקרים מרף המס, אם אני אעשה פה 2, אני אוסיף את זה,
יש לי כרגע 2 בסל, אנחנו נראה, אני אעשה estimate, אתם תראו שנוסף לי פה import fees deposit, סליחה. זאת אומרת שיש גם מיסים. המיסים באמזון מחושבים מראש. מה זה אומר? זה לא יכול להפתיע אותנו שלרוב, אגב, לרוב מראש, לפעמים יש איזשהו באג שלא מראה לכם את המיסים, אני מברר את זה מול אמזון מה אפשר לעשות במקרים האלה, אבל לרוב 90% מהמקרים יופיע לכם פה המיסים, אמזון גובים מכם מראש את המיסים, ואז המוצר מגיע פשוט עם חברת שילוח עד הבית, שליח מתאם איתכם טלפונית ובא עד הבית. בגלל שהם גובים את המיסים מראש, א', אתם בחיים לא תופתעו ויגידו לכם פתאום תשלמו יותר, אתם יודעים בדיוק כמה תשלמו, ודבר חשוב לא פחות, אמזון לא לוקחים סיכון שהמיסים שהם ישלמו למדינה יהיו נמוכים יותר ממה שהם לקחו ממכם. אז הם תמיד יגבו טיפה יותר, ואחר כך הם יחזירו לכם. עכשיו, זה כמה שקלים בקניות בסדר גודל כזה, אבל אם אתם קונים לשם הדוגמה סוני פלייסטיישן ב-1300 או 1400 ומעלה שקל, אז לרוב זה החזרים יפים של 100-200 שקל מיסים שגבו ממכם אקסטרה. אז גם המחירים המאוד אטרקטיביים שאני מפרסם, שתדעו שעוד עליהם אתם תקבלו לרוב החזרי מס. זה המדריך הכי מקיף שיכולתי להביא לכם לאמזון. אם יש לכם עוד שאלות על המדריך הזה, בתגובות באתר אתם יכולים על הפוסט הזה להגיב למטה, ואני אשתדל לענות לכולם, שיהיה קנייה מהנה לכולם.